לא שמעת. שלום לכולם, היי יעל. רגע. שלום אפי, שלום מוטי, שלום לעוד 120 משתתפים שנמצאים איתנו, שלום לרחלי. איזה כיף לראות אתכם. זה נראה לי שאליאת, ערב טוב לכולם. נראה לי שהחדר הזה הולך לשבור שיאים חדשים. אני לא בטוחה כל כך. אני מאוד מאוד אופטימית לגבי החדר הזה. אנחנו עוד לא התחלנו, ואנחנו כבר על 130 משתתפים. היה לה בחדר אחד 100, אז מה, זה אומר שהיא תעלה על כולם? תראי, פתחנו ל-500 משתתפים. אני לא יודעת, אני לא יודעת לשאת עוד אותם בתחרות, אז אני רוצה גם הבטחה כזו. אז רגע, אני לא יודעת, אני כבר, אוי, תראי, אנחנו ב-143, 250 עליי. 250 ויש להם פרס מנכלית? 250. פרס מנכלית זה אומר שקבוצה שהולכת מקבלת מסלול ירוק לתחרות הארצית. פעם אחת אכלתי את הכובע שלי, בסוף. אבל לדעת, אל תאתגרי אותם, כן, כבר 150 ועוד לא התחלנו. אני אשקול את זה. למדתי שצריך להיות זהירים. טוב, אז נראה לי שמיה 50 אפשר להתחיל. רגע, ליאת, אצלך יש הרבה מאוד תהודה. לא שומעים אותך טוב. רק אני לא שומע את ליאת? שומעים אותך, יש איזשהו אקו מסביבך, ליאת? שימו אוזניות. אני חושבת ליאת, אולי אפשר באמת לשים כבר את הסרטון, את רוצה לשים את הסרטון? נתחיל עם הסרטון, עד שיגיעו כל השקטים. רגע, שנייה. רגע. אנחנו על 165 אני רואה. אבל זה עולה, אז תמתיני עוד כמה דקות, ליאת, כי המספרים עוד עולים. מילא יפספסו אותי כשאני מדברת, לא יקרה כלום, אבל אם יפספסו אותך, זה קצת הפסד. אני דווקא הייתה מודאגת מזה שהם יפספסו את הסרטון. רחלי, סימית שהם עוברים, מי שהם מתפקים, מיילה, גם אני מתרגשת, והצלחה לכולם. האמת שיש שם כאלה דברים נכבדים שהם כותבים בצ'אט. בצ'אט, כן. זה עוד 2-3 דקות, תן לזה 2 דקות ואז אנחנו נגביל את הצ'אט. לא, אני סגרתי אותו, רחלי. סגרת? אוקיי. אוקיי, איזה כיף. את יודעת מה, רוצים לאתגר את הצ'אט? לראות איזה צ'אט זה יהיה? בואי. פותחת את הצ'אט. אני חושבת שכולם יכבדו את הצ'אט ויכתבו דברים שהם ראויים. בגור. ואת לא תצטערי על זה, וגם אני לא. טוב, יאללה, אנחנו נראה לי שאנחנו נתחיל. אנחנו בכמות נכבדת ואני רוצה ככה לכבד את הזמן של האנשים שהקדישו. אז ככה, אני אגיד, שותפים יקרים, צוות שופטים, מנהלי בתי ספר שאיתנו, הורים, מורים, מנחים, סטודנטים, צוות יזמים, יעל, רחלי, ובעיקר אתם, משתתפים יקרים, תלמידי התוכנית. שלום לכולם וברוכים הבאים לטקס הסיום של אזור השפלה 2020. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים, כמו שאתם רואים, ולפני הכל הכנתי איזשהו סרטון קצר שמסכם את השנה האחרונה שלכם ביזמים. אז תהנו. אני מפעילה אותו. וכבר הפכנו יזמים בחודשים האחרונים, לכל היינו מוכנים לה...
להשקיע את הזמן לקראת מיזם לא יאומן. כבר מתחילת המטרה הייתה היא להקים חברה, וכל שלב הוא משימה, נרכש בעקשנות שלמה, כי אנחנו העתיד להגשים נשאף תמיד, גם אם אנו צעירים לעתידנו מסורים בהבנה של צעירים במדינה. כעת אנחנו מוכנים כאן לספר על התכנים, על חוויות, על מפגשים וגם על ניסיון מרשים, ולמנחים המסורים וגם לכל המנטורים, תודה על כל המסירות, על השקעה, על חריצות. ואנו באנו לסכם, רצינו להודות לכם, כי עתידנו כבר מובטח, כן אנו מודעים לכך, כי אנחנו העתיד להגשים נשאף תמיד, גם אם אנו צעירים לעתידנו. צעירים לעתידנו מסורים בהבנה של צעירים במדינה. בהצלחה לכולם. יזמים זה בית, יזמים זה לב, ואתכם אף אחד לא עוזב. זרענו שורשים, ואתם הפרחים, המנגינות. שבט אחים ואחיות. אוהבת אתכם, גאה בכם, בהצלחה בהמשך. קוראים קווליטי, זאת איכות, כל הכבוד ליאת, הפתעת אותנו, שיחקת את הסרטון ברמה בינלאומית. ראיתי לפני כן. האמת שנהניתי, נהניתי לעבוד עליו, זה היה כיף לראות את כל מה שעברנו בדרך, ואת כל התהליך, אז ככה חוויתי אותו שוב תוך כדי התמונות כשעשבתי אותם. ניצלת את כל מה שעבר בדרך, ניצלת בשביל עצמך, כל הכבוד. לגמרי. טוב, אז אני באמת שמחה ונרגשת מאוד לראות את כולכם, ומאחלת לכולם בהצלחה. וכמה מילים ככה כתבתי ברשותכם. אז זהו, הגענו לסוף. לסוף שהוא בעצם התחלה חדשה עבורכם. התכנסנו כאן היום כדי לסכם את התוכנית יזמים צעירים עושים עסקים לשנת השאפ. ואיזו שנה זאת הייתה, מיוחדת ויוצאת דופן. שנה מלאה אתגרים, הרבה חוסר ודאות, עברנו לצורת עבודה שלא הכרנו, הסתגלות לדינמיקה אחרת, שנה שדרשה יצירתיות וגמישות ביתר סט. במהלך השנה נחשפתם לעולם העסקים והיזמות. הקמתם חברה עסקית, הייתם אחראים לפיתוחה ולסגסוגה, גייסתם כספים והבאתם את הרעיונות שלכם עד שלב פיתוח המוצר. התנסיתם בשלבי החיים של חברה עסקית,
תוך דגש על פיתוח ערכים כמו אחריות, יצירתיות ודבקות במשימה. ביצעתם תפקידים רבים ומגוונים, כל אחד בתחום שלו. וחשוב לא פחות, הכרתם אנשים חדשים ולמדתם לעבוד בצוות. התוכנית הזו, במהותה, היא לא פשוטה. להקים עסק ולנהל אותו, זה לא עניין של מה בכך. יחד עם משבר הקורונה, הכי קל היה לוותר, להגיד זה לא בשבילי. אבל יזמים אמיתיים רואים בכל אתגר הזדמנות. וכל מי שנמצא פה איתנו היום, עמד באתגר הזה, בהצלחה ענקית. לא הרמתם ידיים. וזו, בעיניי, התכונה הכי חשובה אצל יזמים. נחישות והתמדה. ועל זה אתם בהחלט צריכים להיות גאים בעצמכם. גם עבורי, השנה הזו הייתה מאוד מאתגרת. יחד עם זאת, נפתחה עבורי אפשרות לפגוש אתכם לעתים הרבה יותר קרובות, ללוות אתכם ולהכיר אתכם מקרוב. כמו שאומרים, כשהגלים מתחזקים, החזקים מתגלים. והנה, נמצאים מולי עכשיו יזמים אמיתיים. מלאי ביטחון שמוכנים להתמודד עם העולם האמיתי. אני שמחה וגאה לראות כאן את כולכם, את הדרך שעשיתם. הוכחתם מקצוענות, יכולת למידה, שיתוף פעולה וחושים עסקיים. ותרשו לי רגע לפני סיום, להגיד כמה תודות לשותפים שתרמו לנו בעיריית ראשון לציון ולברכה צביליך במיוחד, שכל מה שאני פונה אליה באמת כבר שנים מלווה אותנו באהבה גדולה. לעיריית נס ציונה ולמוטי שלם במיוחד על האירוח של אירוע פתיחת השנה במרכז הפיס, ובכלל על קשר של אכפתיות ופרגון לאורך כל השנה. לירון המזלג ולאפי כדורי ממרכז האקדמי פרס, על האירוח ביום המיומנויות, ובכלל על שיתוף פעולה מתמיד ותמיכה ועזרה לאורך כל השנה. למרכז ליזמות וחדשנות בניהולו של מוטי קופיטו, שאירח שלושה ערבי הורים אצלהם באהבה גדולה. תודה למנהלי ומנהלות בתי הספר, למורים המלווים, למנטורים העסקיים, למנחים שלכם, הסטודנטים, שמפנים את זמנם כל שבוע ותורמים לקבוצות מזמנם ומניסיונם. לצוות השיפוט המקצועי ששפט בהתנדבות מלאה, רובי נובל, יריב מוזס, מוטי ברטון, אביחי גפני ואפי כדורי. הייתם מקצועיים ומדהימים, הערכה והודיה גדולה. תודה לצוות ארגון יזמים צעירים, ליעל חן המנכ"לית, לכל הצוות ובדגש על הצוות שעזר לי לנהל את התחרות, לאדם, לעדי בחר, לעדי פרקין, לרחלי וכמובן שוב יעל. כמובן תודה לכם יזמים צעירים, אתם דור העתיד של כולנו, תודה על שנה נהדרת, בהערכה ואהבה, ליאת. ליאת. וואו. כובשת. את כובשת. תראי את המספר של המשתתפים בטקס, אני חושבת שזה אומר את הכל. זה סוג של, אני רואה את הצ'אט פה חוגג בלי סוף. מלאת הערכה לדרך שלך, לאיך שאת עושה את זה. אני לא רואה את זה. את האינסטרפית שלך. אין לנו מילים, כל הכבוד ענקי, אנחנו נגיד את זה מלא פעמים בתוך הטקס עצמו, אבל אני חושבת שאת אפילו לא בת שנה ביזמים צעירים ישראל, ואת כובשת פה פסגות חדשות ומדהימות, עם שותפים מדהימים שיש לך, אני לא חושבת שמי שפוגש אותך לא רץ להיות שותף שלך, וישר כוח גדול וענקי, ואנחנו תוך כדי עוד נגיד מלא דברים עלייך, אבל הערכה גדולה לי עלייך, כל הכבוד לך. תודה. בוא נפתח למחיאות כפיים. תודה. ליאת. אנחנו פותחים לכם הרשאות מיקרופון.
חדר לי, ועכשיו הגיע תורי. כיתה ח', הפכתי למנטורית, הצעירה בעולם. הדרכתי את חברת אפטופ ולמדתי להשתלב עם המנחים כולם. עלינו שלב ועוד שלב, והיינו אמורים לטוס לייצג את ישראל, אבל אז הגיעה הקורונה, ואיתה לא הגיע אף גורם. וחלק אישי, אני מלווה את חברת פורוורד וזה מרגיש לא אנושי. ובשנה הבאה, השמש כמנחה, בדיוק כמו המנחים של כולכם. והכל בכלל התחיל בכיתה זין, שבקושי הצלחתי להתאקלם. שלום, אני דניאל הרב. אני בת 14, לומדת בכיתת מופת וטבעונית קרוב לשלוש שנים. בנוסף ללימודים בבית הספר, אני לומדת במרכז למכוננים על שם רון ורד. ובמסגרתו, לוקחת חלק מפרויקט יזמים צעירים בדיוק כמוכם. הפרויקט, כידוע, הוא פרויקט שנתי, שנת לימודים אחת. אני בחרתי להמשיך את המסע הזה וליהנות וללמוד ממנו כבר שלוש שנים, והיד עוד נטויה. אני רוצה להודות למרכז רון ורדי, שאפשר לי להמשיך את המסע, וכמובן לפרויקט יזמים צעירים. אין ביכולתי להסביר במילים את המשמעות של הפרויקט עבורי. הוא פיתח את האישיות שלי, בנה לי יכולות, החדיר בי מוטיבציה, ואתה פה להביא את הפרויקט. אני רוצה להודות גם לאדם מיוחד, שעבר ועובר איתי את שלוש השנים המשמעותיות האלה. שתמיד יודע בדיוק, יודע בדיוק מה להגיד לי, בדיוק את מה שאני צריכה לשמוע. הוא מהווה עבורי מודל לחיקוי. ניר, תודה רבה. אני ממליצה לכל אחד ואחת מכם לקחת מהפרויקט את כל מה שהוא רק נותן. להטיף, לדבר, לשמוע, לתת, לבוא ולספוג את כל טוב שיש לפרויקט להציע. זכיתם להיות פה. תודה רבה לכולם. דניאל, את מדהימה, את מבינה שאת בסך הכל בת 14, כאילו כשאת אומרת ואת מדברת, זה לא יאומן. דניאל גם, הקורונה מנעה מאיתנו לנסוע ביחד איתה לתחרות בינלאומית, היא הייתה המנטורית של הקבוצה, והייתה אמורה להצטרף, זה לא הסתדר, אבל אני בטוחה, שדרכך ביזמים צעירים ישראל רק התחילה. לגמרי. ממש ריגשת אותי במה שאת אמרת, ואת יודעת מה, אם יש לנו כל כך הרבה שעות לפעמים, שאנחנו לא יודעים למה, זאת התשובה. אז תודה שאת כאן, ותודה שאת מזכירה לנו למה אנחנו עושים את הדברים. אוהבת אותך. תודה רבה לכם, אתם מדהים, לגמרי מגיע לכם. תודה רבה. וואו. תודה רבה, דניאל, תודה. אנחנו נמשיך, אני רוצה להזמין את נציגת הסטודנטים והמנחים בתוכנית, מאיה דוברת, שהנחתה את הקבוצה בבית הספר בן יהודה בנס ציונה. מאיה, הבמה שלך. רחלי, יש לה הרשאות? נהדרת. מאיה, פתחי לנו מצלמה, שנראה אותך. שלום לכולם. אהלן. טוב, אז כתבתי משהו קצר. שלום לכולם, אני ממש מתרגשת, קוראים לי מאיה דוברת ואני סטודנטית להנדסת תעשייה וניהול בשנקר בשנה ג' הייתי מנחה של תלמידי כיתות ט' בבית ספר בן יהודה בנס ציונה. נכנסתי לחוויה שלא אמנתי שתהיה כל כך עוצמתית בשבילי. כחלק מהתואר עמדתי בצומת דרכים איזה קורסי בחירה לקחת וביניהם עלתה אופציה של יזמים צעירים. החוויה שלנו הייתה מאתגרת משום שקיבלנו קבוצת ילדים לא גדולה, אבל המשמעות של המשפט זו לא הכמות. זו האיכות, פגש אותי, ויחיך את עצמו כפליים. מדהים, איך ילדים חושבים, כמה יצירתיות וחוכמה, תום, שאפתנות ויזמות, יכולים להתגלות בחבר'ה הצעירים האלה. נפגשנו פעם בשבוע, למפגש של שעה וחצי, אינטנסיבי, בהם עברנו תכנים והדרכות, שקיבלנו מהמנחה המאממת שלנו ליאת. התלוו עלינו שני אנשי בצוות חכמים וחמים, שלמה ממן מ-HP, חנה המורה שלהם, ודניאל הסטודנטית הנוספת והמאממת שלנו. ביחד יצאנו למסע מופלא ומאתגר, שאת נקודת הסיום בו לא יכולנו לצפות. התהליך המורכב בהפיכה של חבורת ילדים, שאינה מכירה זה את זו, בהליך אינטנסיבי, מלווה במשחקים, הדרכות, משברים, רעיונות, ריבים, גישורים וקשרים לכל החיים, הובילו אותנו לנקודה שבה אנחנו היום. חברה עסקית, בעלת משמעות, מוצר, חזון וערכים. אשר התגבשנו צעד צעד לאורך כל השנה האחרונה. הילדים למדו כיצד לעבוד בצוות, כיצד להסתדר עם אנשים שהם לאו דווקא החברים הכי טובים שלי, לעבוד בחברה מכל המשמעות שנגזרות מכך, מנכ"ל שמקבל החלטות, קבלת אחריות על משימות אישיות וקבוצתיות, הליכי ניהול וגיוס כספים בעבודה קשה של תכנון מחירות וחישובי עלויות, מה כדאי למכור, כמה זה יעלה לי,
במהלך השנה עברנו כמנחים מספר לא מבוטל של מפגשים ליאת המנחה שלנו, בהם למדנו כיצד אנו כמנחי הקבוצה צריכים להוביל את החברה למקום טוב יותר, מוצר. כיצד להפוך מרעיון תיאורטי בלבד למוצר חי וקיים. אין ספק שהקורונה השפיעה רבות על אופי התוכנית, אך אני חושבת שמנהל התוכנית ביחד עם הליווי הצמוד של ליאת הצליח לעזור לנו להמשיך ולקיים את מה שהתחלנו בצורה הטובה ביותר. התגבשנו ביחד, עבדנו עד השעות הקטנות של הלילה, וכל זאת בזכות הילדים המוכשרים, המנחים וצוות הליווי. אין ספק שאני אמיץ על התוכנית הזאת לכל ילד וסטודנט. מותר לנו רק ללמוד מהחבר'ה הצעירים האלה על חזון, הגשמה, יצירתיות ועבודה קשה מאוד. היה לי העונג לקחת חלק בהובלת התוכנית הזאת, זכיתי. תודה רבה רבה לכולם ותודה על ההקשבה. תמשיכו ככה, אני לא אחזיק מעמד, יעל. אין לי דרך לתאר את מה שאני שומעת, ואיך אמרה דניאל, אין מילים לספר את כל זה. כמה שלא אני רוצה לספר ולהגיד מה אנחנו עושים, אי אפשר לעשות את זה עד הסוף, אבל מה שבטוח, ואת יודעת, כמו שכולנו יודעים, להשפיע על בני אדם, לגעת בהם, לתת להם איזשהו אופק, ואפילו במעט ליצור תפנית בחיים שלהם, מנקודה אחת לנקודה אחרת, זה מה שמשאיר אותנו ללא מילים, ואת זה אי אפשר לתאר.